השאלה היא, תוכנית התקשוב תסגור את הפער הדיגיטלי, אנסה להשיב עליה דוקטור נימר ביאי. דוקטור נימר ביאי הוא יועץ תקשוב, הוא מרצה בכיר במכללה האקדמית לחינוך אל קסמי בבאקה אל גרבייה. הוא מפקח התקשוב של המגזר הערבי במשרד החינוך. קודם לכן הוא היה ראש החוג למדעי המחשב במכללה האקדמית הערבית לחינוך בחיפה, וראש החוג למדעי המחשב במכון האקדמי להכשרת מורים ערבים במכללת בית ברל. לפני כן, בשנות ה-80 שימש כמרצה באוניברסיטה האמריקאית בוושינגטון, שם הוא קיבל את התואר השלישי בחינוך מתמטי ואת התואר השני במדעי המחשב. דוקטור ביאי מתמקד בחקר התקשוב בבתי ספר ערבים בישראל ומוביל פרויקטי תקשוב חינוכיים, ערכיים, קהילתיים ורב תרבותיים בבתי ספר ערבים ובמכללות בארץ. בבקשה. טוב, אני אתחיל גם כן בסיפור, כפי שהמנהלת תגריד גם כן נתנה סיפור, אני אתן גם כן סיפור מהסיורים שלי בשטח בבתי ספר במיוחד במחוז הצפון. אני ביקרתי באחד הבתי ספר לפני שבועיים, ואני ביקשתי מהמנהל, אני רוצה לראות איזשהו שיעור שאתה חושב שהוא שיעור מתוקשב מצליח. אז נכנסתי למורה עם 30 שנת ותק, מורה לשפה העברית, והמורה לימד על פלאי העולם, זה אחד השיעורים שהוא מלמד במסגרת תוכנית הלימודים, והמורה הזה התחיל את השיעור שלו מהאתר שלו, פרטי, של המורה עצמו, בתוך האתר המקצוע של העברית, בתוך אתר בית הספר. ואז הוא פתח את השיעור המתוקשב, והתחיל את השיעור עם התלמידים שלו, בכניסה לוויקיפדיה, לבחירה של פלאי העולם, השבעה שנבחרו, והתחיל דיון עם התלמידים, על ארצות שבהם הפלאים האלו ולמה נבחרו ומה מעניין אותם, והשיעור התנהל בכיתה ו' ובשפה עברית מאוד מאוד יפה, אני מאוד התרשמתי. אחר כך הוא נכנס למצגת שהוא הכין על פלאי העולם והתחיל לעצור את המצגת באמצע ולשאול אותם, הפלא שראיתם עכשיו איפה זה נמצא, מתי להערכתכם נבנה הפלא הזה. אחר כך הוא נתן מטלה לתלמידים, שזה פורום בגוגל דוקס, בגוגל פורום, שהתלמידים היו אמורים למלות אותו, ואחר כך הוא מקבל את התוצאות, הם עושים את זה באופן אינדיבידואלי, והוא מקבל את זה בחזרה אליו, הוא בודק את המטלה הזו, ונתן להם גם כן מטלה שיתופית, שהמטלה הזו היא מצגת שהם בונים ביחד, על הפלאים שהם למדו עליהם, הוא מספרים על כל פלא, ואחר כך הם צריכים לבדוק את הפלאים שלא נבחרו, ולבחור מהם פלאים לפי דעתם שהיו צריכים להיות בתוך הפלאים שנבחרו, ולמה. שיעור כזה, אני אגיד לך את האמת, אני משנת ב-1990 התחלתי, 92, את העבודה שלי כמפקח בתקשוב במגזר הערבי. אני חלמתי על יום לראות שיעור מתוקשב בצורה הזו. למרות שאני לא חושב שזה השיא של הפדגוגיה החדשנית שאנחנו מדברים עליה, אבל זה דברים שאני עד לפני שנתיים לא ראיתי. והמורה הזה, ואני שואל את המנהל, מה הסיבה שהמורה עושה כל כך שיעור מתוקשב, עם באמת מושגים ודברים בתחום התקשוב מעניינים? הוא אומר לי, אני אספר לך, לפני 4 חודשים, המורה הזה נכנסתי אליו בחדר המורים, עם המחשב הנייד שלו, והוא מעוצבן, והוא מסתכל, ואני אומר לו, מה הבעיה שלך? למה אתה כל כך מתעצבן? הוא אומר לו, אני מחפש משהו. הוא אומר לו, מה אתה מחפש? הוא אומר לו, אות הלמד, לפני רגע הייתה מולי, עכשיו אני לא מוצא אותה. הוא לא ידע, לא זכר את המקלדת, לא זכר את המקלדת מה לעבוד, והמורה הזה, יש לו אתר בגוגל סייטס, הוא מלמד, ויש לו כמה שעורים מתוקשבים. אז זה הרוח החדשה שנושבת בבתי הספר שתגריד סיפרה עליה, שזה מעודד אותנו. אנחנו לא אומרים שזה קיים בכל בתי הספר, זה לא כל מורה העברית ולא כל המורים, אבל נכנסים לשעור כזה ואז מרגישים טוב ואפשר ללכת הלאה. אז מזה אני מתחיל. אני הכנתי כמה שקפים לגבי התוכנית עצמה, אבל אתם כבר שמעתם הרבה היום על התוכנית, אז אני אכנס מיד לעניין של הפער הדיגיטלי. כפי ששמעתם כבר בהרצאה לפניי, לבוא ולהעריך היום הצלחת התוכנית זה לא דבר טריוויאלי, זה עוד מאוד מסובך. אז אני באתי ואמרתי, איך אני יכול לבדוק, זה כל התשומות והתפוקות. דרך אגב, רציתי להראות את זה רק כדי להראות שהתוכנית כשנבנתה היא לא נבנתה באופן סלקטיבית,
היא לא נבנתה על בסיס מגזרי, היא נבנתה באופן מערכתי, ולכן כל הקריטריונים וכל התשומות וכל הדפוקות נכתבו באופן שוויוני לכל בתי הספר. לא היו ויתורים שהבית ספר הערבי עוד לא מוכן, שכדאי להתייחס לבתי ספר הערבים בצורה אחרת, בגלל שיש להם בעיה מסוימת, אין דבר כזה. מה שנדרש, נדרש מכולם. ומה שניתן כמשאב, ניתן לכולם. עכשיו, אז זה מה שהמצב שיש לנו. אם אתם רואים, יש לנו בבתי ספר יסודיים, ואני מתייחס עכשיו רק למחוז הצפון. כי הנתונים שהיו לי, היו לי רק למחוז הצפון. אז יש לנו 405 בתי ספר במחוז הצפון, ואתם רואים כמעט המגזר הערבי במחוז הצפון, בתי ספר הערבים הם באחוז קצת יותר גבוה, 225 בתי ספר. וכשאני אומר דוברי ערבית, זה כולל ערבים, בדואים ודרוזים. בפעימה הראשונה באמת לא היו הרבה בתי ספר ערבים מוכנים להיכנס לתוכנית, ואז נכנסו רק 40 בתי ספר ומולם 60 בתי ספר מהמגזר היהודי, אבל ידענו מראש שאנחנו בשנה של אחריה כל הבתי ספר נכנסו, ייכנסו, ואז זה אכן מה שקרה. בפעימה השנייה 182 בתי ספר דוברי ערבית נכנסו ו-117 בתי ספר יהודיים. וכל המערכת של בתי ספר יסודיים במחוז הצפון היא בתוך התוכנית. עכשיו, כדי להדגים לכם איפה אנחנו נמצאים היום, אני בחרתי ככה בית ספר שכדי להראות איפה המורים היו ואיפה הם היום, איפה הם היום. אני הסתכלתי בסטטוסים שלנו, זה סטטוסים שאנחנו בונים ידע, מיפוי ידע שבתוך המשרד, שממלאים אותם בדרך כלל רכזי התקשוב בתוך בתי הספר, המדריכים שלנו עוזרים להם, ואז אנחנו מקבלים אינדיקציה מה קורה בתוך בית הספר. ותסתכלו את זה בית ספר שבחרתי, רוב המורים הם תואר ראשון, יש חלק אפילו בתואר שני, זה 580 תלמידים בתוך בית ספר, 41 מורים, 20 כיתות. ותסתכלו מה קרה בבחינת המדדים של כל מיני מדדים לבדיקת אוריינות ידע, אוריינות מידע, דרכים פדגוגיים, עבודה פדגוגית בתוך בית הספר, למשל בניהול ידע אישי, היה לנו כמה רמות, אני בחרתי ברמות במיפוי של 2010 שמראים קצת ידע, וב-2012 שמראים אפילו יותר ידע. ואתם תראו את האחוזים, התחלנו ב-73%, עלינו 95% מהמורים שהצהירו שהם מכירים את הכלים האלו ויכולים להשתמש בהם. במעבד תמלילים, אתם רואים כל האחוזים, איך שזה עלה, מ-63-83, 48-78 וכך הלאה. תראו בגליון אלקטרוני, מ-28% מהמורים שאמרו שהם משתמשים באשף התרשימים ליצירת גרף, שהם מכירים או לא השתמשו או לא השתמשו, ואלו ששולטים במידה מסוימת, במידה רבה הגיעה ל-61. זה גם כן בשימוש באינטרנט, תקשורת ברשת, האחוזים מאוד עלו. בשימוש בכלים לניהול פדגוגי, דרך אגב במגזר הערבי, ניהול פדגוגי, מתלבשים על זה דברים טכניים, אני שמתי לב, אנשים עושים בבתי ספר הערבים מאוד מהר, לומדים את זה, זה טכני, לומדים, יש אלגוריתם איך לעשות את זה, מבצעים את זה. כשמתחילים לדבר על פדגוגיה ועל דברים יותר מתוחכמים מבחינת דרכי הוראה, יש עוד מה ללמוד. עכשיו, לגבי דרכי הוראה, יש גם כן עלייה, אבל כשאנחנו מדברים על, למשל, על לנהל תלקיט דיגיטלי של תלמידים, עבודה שיתופית בוויקיפדיה, בוויקי ובבלוגים וקבוצות דיון, האחוזים יורדים. אפילו אני פה הכנסתי, אם תסתכלו, רק מי שאמרו שלעתים קרובות אנחנו משתמשים בזה וכמעט תמיד, הם רק 20%. ולגבי ויקיפדיה זה 15% לגבי למידה שיתופית. אז בנושאים האלו של למידה שיתופית, מתן מטלות, ניהול למידה עצמה, זה קצת עוד מוקדם. שאלנו אותם לגבי העמדות, גם ב-2010 וגם ב-2012, כולם אומרים אנחנו בעד. מעל 80% מאשרים או מקבלים את כל הטענות שמעודדות תקשוב. בתי ספר כבר יש להם, בית ספר הזה למשל, יש לו אתרי כיתות, יש לו אתרי מקצועות, יש לו פרויקטים, הם גם כן למשל, אם נסתכל בתוך האתר, נכנסו, היה לנו תרגיל חירום לפני כשבוע, בשלישי דצמבר, 47,000 תלמידים בכיתות ד' ה' ו' נכנסו אחרי שעה 4:30 לתוך האתרים של הבתי ספר שלהם לבצע את התרגילים.
דבר כזה, כשהיינו עושים איזשהו יום מקוון לפני שנתיים, היו נכנסים 70 תלמידים, 100 תלמידים. אז 47 תלמידים, אתן לכם קצת נתונים שאני קיבלתי ממדריך הוותיק שלי, סאטי, שנמצא איתנו פה. 47,300 תלמידים ביסודי, 4,600 תלמידים בחטיבות ביניים, 3,000 מורים נכנסו לתרגיל, 240 יועצים, 202 מנהלים. אז זה מספרים שאני לא ראיתי אותם מקודם. טוב, אז עכשיו נסתכל, אנחנו רוצים לתת קצת השוואה, מה קורה בין בתי ספר יהודים, בתי ספר ערביים, דוברי ערבית, ועוד פעם, זה לא הערכה, זה לא מחקר, זה אינדיקציות מסטטוסים שאנחנו מבקשים דיווחים מרכזי התקשוב. זה דיווח של רכז התקשוב, זה לא תצפית, זה לא בדיקה, זה לא שאלון, זה פשוט, הרכז מדווח. ואז אנחנו נסתכל, למשל, אחוז המורים המגיעים למחשב נייד לבית הספר, כדרך שגרה, תסתכלו, בתי ספר הערבים, הרכז במוצע מדווחים, שהאחוז, והאחוז פה מספר 0, זה 50% ומטה, זה 0 שאמרו שהאחוז שמגיעים עם זה פחות מ-50%, בין 50 עד 75 זה 1, ו-75 ומעלה זה 2. אז עשיתי קטגוריה כזו ובדקתי, ראיתי שבתי ספר יהודים, המורים מגיעים פחות אחוז מאשר המגזר הערבי. בדקנו למה ושאלתי, ביררתי, התברר שבחלק גדול מבתי הספר היהודים יש בתוך הכיתות מחשבים שההורים קנו או שהרשות המקומית קנתה, אז המורה לא מרגיש שהוא צריך לבוא עם המחשב הנייד שלו, מספיק לו לבוא עם הדיסק און קי. אז זה לא אומר שהוא לא מתייחס ברצינות לתוכנית. למשל, תקינות רשת, יש לנו בעיה רצינית בתקינות רשת בבתי ספר ערבים, מדווחים, הדיווח הוא יותר נמוך מאשר בבתי ספר יהודים, יש לנו הרבה בעיות של רשת, אני אתן קצת סיכומים בסוף, אני אנתח את זה. לגבי גם מקרינים בחדרי כיתות, אבל רואים שהמספרים הם כמעט אותו דבר במגזר הערבי ובמגזר היהודי, אין פה פער עצום או פער דיגיטלי שזה בתי ספר כאילו מעולם אחר, וזה אותו עולם, אותה מערכת, אותם משאבים, ואנחנו רואים שיש להם גם כן אותם בעיות. זה לא שפה יש בעיות יחדיות, זה כולם נתקלים באותם בעיות. אז אני אגיע לסיכום ואראה לכם את הסיכום הסופי. אוקיי. בסיכום הסופי מצאנו שהפער הדיגיטלי כמעט ונסגר בין, דרך אגב, היה פער בהתחלה, לפני כשנתיים, כשהתחילה התוכנית של התקשוב, התוכנית הלאומית למאה ה-21, היה פער עצום בין בתי ספר יהודים ובתי ספר ערביים, בגלל בעיה של משאבים ברשויות המקומיות, רשויות מקומיות לא קנו מחשבים, בתי ספר לא היה להם מחשבים, אז לא היה מה להשוות ביניהם. אבל כשנכנסה התוכנית ותוכנית מערכתית ונתנה לכולם אותו דבר, הפער נסגר, ואנחנו רואים שמבחינת מחשבים, הגעה עם מחשב נייד, ניהול מרחבי כיתתיים, שימוש במערכת ניהול פדגוגי, אוריינות מחשב כמעט אותו דבר. גם כן, איפה יש קצת התקדמות של בתי ספר יהודים על בתי ספר ערביים? בעיקר ביישום הוראה למידה והערכה, דרישות מהתלמידים לבצע מטלות מתוקשבות, יישום למידה שיתופית, יש עוד פער שם בדברים הפדגוגיים. בדברים התשתיות יש לנו בעיה עם התקינות ברשת בבתי ספר הערבים וגם התקינות של מקרינים. בואו נסכם באופן כללי, מלפי הסטטוסים אנחנו רואים שבאמת תנאי הסף של תוכנית הלאומית היא שלמשל בשנה הראשונה 20% מהמורים מגיעים למשלבים תקשוב, אחר כך לשנה שאחריה 50% ומעלה, ואחר כך 70% ומעלה. אנחנו רואים שלמרות שרוב הבתי ספר שבתוך הסטטוס הזה הם מפעימה שנייה, שהם רק שנה בתוכנית רובם, אז להגיע לאחוזים כאלו זה מאוד מאוד מרשים, אבל בו זמנית כפי שאתם יודעים זה דיווח של רכז. אני לא יכול לשמוע, זה לא משהו שאני הלכתי ובדקתי אם אכן קורה או לא. זה דיווח הרכז, אבל זה נותן לי אינדיקציה. כפי שאני אמרתי, התוכנית היא מערכתית, שוויונית, שלא מבדילה בין מגזרים לטוב או לרע. המשאבים ניתנים באופן שוויוני, והתפוגות גם כן נדרשים ללא ויתורים. והתוכנית אכן מסייעת בסגרת פער דיגיטלי, במיוחד בסביבה הלימודית של המורה, נותנת למורה היהודי ולמורה הערבי אותם משאבים. ואותו ציוד. אבל
מבחינת איפה מתרכזים במגזר הערבי, בגלל שהרכזי תקשוב בתוך הבתי ספר הערבים, ברובם באים מתחום של מדעי המחשב, ברובם סיימו BED במתמטיקה או מחשבים באחד המכללות להכשרת מורים בצפון, אז הם בקיאים יותר במדעי המחשב, אוריינות תקשוב, ולכן כל הדברים הקשורים בתחום הטכני והאורייני של התקשוב הם חזקים, והם מקדמים את זה מאוד חזק. אבל כשמגיעים לעניין הפדגוגי, בעניין הפדגוגי יש לנו בעיה שכבר שמעתם עליה. אין לנו הרבה חומרי לימוד מתוקשבים בשפה הערבית. יש בכל קורא, אם תסתכלו בפורטל התוכן של משרד החינוך, יש קצת כמה ניסיונות. ספקי תוכן, יש חלק שכבר מספק חומרי לימוד מתוקשבים בשפה הערבית, אבל אנחנו עוד צריכים יותר, ואנחנו מעודדים מורים בכל קורא שלנו במשרד לפתח יחידות לימוד וחומרי לימוד מתוקשבים. לגבי בתשתיות, יש לנו בעיה עם הרשויות המקומיות, לפעמים כשהם רוכשים את הציוד, הם לא בודקים לעומק. אם אכן מה שקיבלו זה מה שהם, מה שמגיע להם. יש גם כן בעיה עם תשתיות של בזק בחלק מהרשויות מהכפרים הערביים שהתשתיות לא חזקות. גם כן הרשויות שלנו לא משתפות פעולה הרבה בתוכניות של מפעל הפייס כדי לרכוש את ציוד מחשבים לבתי ספר שלהם. ותודה על ההקשבה.